ליד האבות והאימהות, והם מחכים לבנים שיבואו לגור פה. אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ולאה, שם עם ישראל מתחבר, שם הוא נולד. לא משנה אם נולדת באמריקה, ברוסיה, במרוקו או באתיופיה. כאן כל יהודי מרגיש בבית. חברון, חברון מאז, כולי תמיד חברון. חברון, חברון מאז. נולדו לנו פה ברוך השם 8 ילדים. אנחנו גרים בקרוון מורחב, ואנחנו מאוד מאוד מחכים שהשכונה שלנו תתפתח ותיבנה. אנחנו שמחים מאוד וקוראים לציבור לעזור לנו לבנות את רובע חזקיה לשכינתו של ישיבת שומרי חברון. חברים, אי אפשר לדבר גבוה גבוה, אי אפשר רק לדבר על החיבור של חברון. חייבים ממש לנטוע שורש, והשורש הזה הוא על ידי בנייה, בניין בחברון. אנחנו מבקשים שתעזרו לנו, שכמה שיותר יהודים יוכלו לבוא ולגור פה בחברון, שהבנים יהיו ליד האבות. כעת ההזדמנות להפוך את שכונת הקרבנים הזאת שבה התושבים גרים, במסירות רבה, בצפיפות רבה, כעת ההזדמנות לבנות כאן בתים. אחרי כל כך הרבה שנים, הגיע הזמן, ההזדמנות היא שלכם.